גבריאלה, גבריאלה, נות! רפאל, תחליף אותה, רפאל, אותה! עד אחי, תחרב להם אחרי. יאללה, יאללה, יאללה! תביאה, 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 מה? לא, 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 אין לה לרוץ. תמיד רציתי את זה. תמיד רציתי שישימו לב אליי, לא שאני עושה דברים, אלא להיות מי שאני. שישימו לב אליי, וזה אף פעם לא היה. את המסע המסכם של מתנדבי שנת השירות מובילה המדריכה, לישי. בקילומטר השביעי, כשהרגליים הופכות כבדות והשמש קופחת, הקול שלה עדיין נשמע יותר. יאללה, שינשינה, ברבק! היא אמנם נמוכת קומה, צנומה, חיוורת, אבל את כישורי המנהיגות שלה קשה לפספס. 3, 2, 1, חילוף! אתם עושים בעיות או שלא מתנהגים? ילדים, כן. זה הגיל הזה, זה גיל... כמו שאני הייתי בגיל הזה של לעשות. לא היה מזמן, זה היה לפני 2-3. שנה. ממרומי גילה, 19 שנים, היא כבר ראתה והספיקה לא מעט. מסלול חיים קצר ומסוכן שידרדר עד למסילה. מעון סגור לנערות בסיכון. באתי מרקע מאוד מאוד קשה. אפשר להגיד קצת עברייני. תיקים במשטרה, או לעשן. איך מגיעים? מסמים, מסחר, תיקים פליליים למעצר? חוסר הערכה עצמית, שאתה מזלזל בעצמך ושאתה חושב שאתה לא שווה את זה, ואתה משדר את זה כלפי אנשים בחוץ, אז ככה זה קורה. בדיוק ככה. באו אליי ואמרו לי, יש עמותה שנקראת אחריי, כמו שאת עושה כרגע, שנקראת שנת שירות. הדבר היחיד שהגבתי זה... צאו מהסרט. לא יקרה. לא יקרה בחיים. אין מצב. יאללה, שינשינם! ברבק! יאללה, קדימה, בואו. חד מסביבי. יממה לפני המסע החליט המדריך רפאל לאסוף את החניכים שלו מגרעין באר שבע. אחרי שנה שהוא מוביל אותם, הוא מהווה עבורה מודל לחיקוי. הגיע הזמן לדבר גלויות. החלטתי שהיום אני אספר לכם. אני בא מרקע פלילי. מגיל 15.5, 15, התחלתי עם הפלילים. הייתי שנתיים במעצר בית. עברתי תהליך לא פשוט וארוך. התבגרתי במהלך התהליך הזה. הגעתי לפנימייה, הוסטל. כמה תיקים אין לך? 22. מה עשית? על סחר. סחרת או השתמשת? מה שאת רוצה. אין רגע. קחי את זה לאן שבא לך. חברים שלי, חברים שלי עכשיו בכלא. חברים שלי. לא חברים שלי. על מה? רצח. לא. נבלו קצת הילדים. כי מכירים אותי במשך 7 חודשים. אני מתאמן איתם בקבוצה, מדריך שלהם. פתאום ככה צץ להם איזה סיפור משום מקום, באמצע סדרה. הם לא ציפו לזה. התביישת? לא. אני לא חושב שאני צריך להתבייש בזה. אלא להפך. להתגאות בזה. עשיתי תהליך ארוך. הדרך למטה הייתה כמעט בלתי נמנעת. רפאל נשלח לחלופת מעצר בפנימייה סגורה, שם מצא אותו מדריך של עמותת אחריי, מדריך עקשן. הוא אמר לי, אתה בחור טוב, אני רואה לך שאתה בחור טוב. אתה יכול להצליח אצלנו, אתה יכול לעשות באחריי, אתה יכול... תשקיע, אני רוצה שתבוא לזה. לא הייתי בא, לא הייתי נכנס, לא הייתי שם על זה, הייתי... הוא היה צריך למשוך אותי מהמיטה, ולגרור אותי ממחבואים, ולמצוא אותי, ולחפש אותי בכל הפנימייה, וזה... עד שלאט לאט כבר מתחיל להתחבר, נכנסתי לסדרת שטח ראשונה, נדהמתי. היה לי טירוף, באמת. אתה לא בקצב. הלכתי, ומשם כבר השתנו חיי. ראיתי חבר'ה איכותיים בטירוף. נהניתי מכל שנייה, נדהמתי, פתחתי את העיניים, וקיבלתי לי הזדמנות שנייה, ככה, באמת, במזל.
מה שמייחד את אחריי זה שהיא מחפשת להגיע לנוער שאחרים פחות מחפשים אותו. אנחנו משתדלים להגיע לכל מקום שאנחנו חושבים שצריכים אותנו. לפנימיות, למעונות החסות, לשכונות, בתוך הערים שלנו, שכונות הפחות טובות, לכל המקומות שצריכים אותנו. אנחנו לעולם לא נסגור את שערינו בפני כל חניך שיבוא. כולם מוזמנים, כולם מחובקים פנימה. אלה שאנחנו מחפשים הם אלה שקצת יותר קשה להם. המקור היה בתנועת דור שלום. לאחר מכן התרכזה תנועת אחריי בהכנת צעירים לצבא. והיום המטרה רחבה ועמוקה יותר, להצמיח מנהיגות מקרב הנוער, בעיקר בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית. מה קורה? גם אתם עם מסילה? כן. מה נשמע? בסדר. בין אלפי החניכים שהתכוננו למסע המסכם, גם כמה נערות צעירות ממסילה. אותו מעון סגור ממנו הגיע לישי. כן? לטובה. ברור לטובה. השיחה שהתפתחה בינן רק מדגישה את המרחק שעברה בתוך שנה. הסתובבנו כל הלילה. למה? כי הילים שם בתוך הסגש ולא שאני... אבל מה את מסתובבת? בא לי! למה אתם עושים שטויות? בוא נדבר על זה. תשמעי, הבני זונות האלה חולקים שם פה. בסדר, אבל את במסגרת. אם אתם לא רוצים להוציא אותי, את אומרת לי לעשות את זה. תפסיקי, את עושה שטויות, למה זה אשמתי? תחשבי על זה שנייה, את מדריכה של ארבע בנות, והן פשוט יוצאות לטייל. נו, איך היית מגיבה? בחייה, תהיי שנייה. אבל שומע בראש להם באמת נושא. בזמן שהם צועדים, בפסגת הכרמל כבר ממתינים להם בכירי המשק. נציגי שטראוס התורמים, האלוף טל רוסו ושר הביטחון בעצמו. אלו חלק מהתומכים באחריי שהכשירה כבר 30,000 איש. רובם מהמגזרים המוחלשים. החברה הישראלית, השוליים שלה הולכים ומתרחבים, והקבוצות הולכות ונעשות מגוונות יותר, שונות יותר ופחות מתקשרות. פערים בינינו הם האיום הכי גדול שלנו. לכן פלטפורמות שמפגישות הן הפלטפורמות הכי מרפאות שיש. המסע מסתיים, זמן לחגוג. אבל ישי ורפאל יודעים שזו רק נקודת ציון במסע ארוך בהרבה. מי מבטיח לי שלא תחזור לאותה פשיעה מחר? לא אחזור. בטוח? 100%. לא באתי בשביל להיות אחראית. באתי בשביל להציל את עצמי. הצלת? אני חושבת, כן.